שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני, תומאס אקווה פלור קלינר. תומאס למי שלא מכיר הוא מותג גרמני ולי היו חודשיים איתו כדי לבדוק באמת למה הוא מסוגל. אז בואו נראה יחד ונתחיל מהבסיס. התומאס אקווה פלור קלינר הוא שואב שוטף ידני, כלומר מוצר ששואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה יחד. ניתן לשאוב איתו כל סוג של פסולת מהרצפה, יבשה או רטובה. מים, קפה, מיץ, אפילו פסטה, ארטיק, גלידה או כל דבר אחר שבא לכם לנקות. לתומאס יש מיכל פסולת בנפח 720 מיליליטר, בו נאספים המים והלכלוך אחרי שאתם שוטפים את הרצפה. כדי לשטוף את הרצפה, יש לתומאס גם מיכל מים נקיים בחלקו האחורי, והוא בנפח של 750 מיליליטר. כדי לנקות את הרצפה כמו שצריך, יש לתומאס כמובן נוזל שטיפה ייעודי של החברה. ובנוסף יש לכם אפשרות להשתמש במים בלבד. זה מתאפשר בזכות העובדה שיש לתומאס אפשרות לחטא את המים על ידי תהליך חשמלי שנקרא אלקטרוליזה. בזמן שהתהליך מתבצע אתם תראו אור כחול במיכל המים הנקיים עם בועות שיוצאות מלמטה, וזו האינדיקציה שלכם לכך שהתהליך בעצם מתבצע. התהליך עובד אוטומטית בזמן הניקוי העצמי של המכשיר וגם בזמן השטיפה של הרצפה על פי בחירתכם. בתוך גוף השואב יש סוללה של 4000 מילי אמפר המפעילה מנוע של 200 ואט ומספיקה לזמן עבודה של עד 35 דקות ברציפות. כל השליטה על השואב מתבצעת מיידית האחיזה ויש לנו שם 3 כפתורים עיקריים. הכפתור האמצעי משמש להדלקה וכיבוי של המכשיר. הכפתור העליון משמש בשביל להעביר בין המצבים השונים. והכפתור התחתון הוא לניקוי עצמי ונגיע לזה בהמשך. על מנת להתחיל בפעולת הניקוי נדליק את התומאס, נשחרר את ראש השואב מהנעילה שלו על ידי לחיצה עם הרגל והתומאס יתחיל לעבוד באופן אוטומטי. כעת נבחר את הפעולה בה אנו מעוניינים. מצב אקו, זה המצב איתו עבדתי בדרך כלל, זהו מצב חסכוני במים וסוללה והוא זה שגם יפעל עם ההדלקה של המכשיר באופן אוטומטי. במצב זה תהיה שאיבה של הלכלוך ושטיפה של הרצפה בו זמנית, מים מוזרמים אל הרצפה, שוטפים אותה עם הרולר שגם מקרצף את הרצפה ולאחר מכן הכל נשאב פנימה אל מיכל המים המלוכלכים. רוצים עוצמה יותר חזקה ויותר מים? לחיצה נוספת על כפתור המצבים תעביר אתכם למצב מקס. שוב על אותו עיקרון כמו מצב אקו, רק על עוצמה מקסימלית. רוצים לשאוב נוזלים בלבד? לחיצה נוספת ותעברו למצב שאיבה בלבד, כלומר ללא הוצאה של מים. התומאס רק ישאב נוזלים ולכלוך ולא יזרים מים החוצה. זה מעולה בדרך כלל לייבוש חדר האמבטיה אחרי המקלחות של הילדים. המצב האחרון הוא מצב סטריליזציה. במצב זה אתם מפעילים את החיטוי של המים עם האור הכחול במיכל שהזכרתי קודם, וכך בעצם אפשר להפעיל חיטוי למים בלי שהתומאס נמצא על עמדת הטעינה שלו. לתומאס יש צג גדול מואר וצבעוני. על גבי הצג תוכלו לראות את אחוז הסוללה שנשארה לעבודה וחיוויים שונים לגבי תקלות, ריקון מיכל פסולת, חוסר במים וכדומה. כמו כן תקבלו חיווי קולי לכל פעולה או התראה מהמכשיר. Please make sure there is enough water in the clean water tank. בסיום הניקיון מניחים את השואב על עמדת הטעינה שלו, דרכה הוא ניתן באופן אוטומטי. לחיצה על כפתור הניקוי העצמי שהזכרתי לכם קודם, תאפשר לשואב לנקות את המברשת ואת הצינורות הפנימיים שלו. הפעולה אורכת כ3 דקות ובסופה תקבלו מברשת נקייה. כל שנותר לכם לעשות הוא לרוקן את מיכל הפסולת, להעביר בו שטיפה כלילה ולהחזירו למקום.
בתוך מיכל הפסולת יש מחיצה המפרידה בין פסולת מוצקה לנוזלית, ובראש המכסה יש פילטר המונע ממים ולכלוך להיכנס אל תוך המנוע. לכן שימו לב תמיד שהפילטר יבש בתחילת העבודה, נקו אותו מדי פעם, ושימו לב לא לשאוב פסולת או נוזלים העלולים ליצור קצף. אם תשאבו משהו מקציף, המנוע עלול להירטב ולהינזק מקורוזיה. מברשת השואב פתוחה מצד אחד ומאפשרת לכם לנקות צמוד לפאנלים של הקיר. בנוסף יש לראש השואב פרופיל קדמי גבוה המאפשר לפסולת להיכנס פנימה בקלות. יחד עם עוצמת השאיבה החזקה שלו של 11,500 פסקל, זה שילוב פשוט מעולה. המברשת עשויה סיבים רכים, ומניסיון שלי לא נשארו סימנים על הרצפה והניקיון היה אחיד. הפירוק וההרכבה של המברשת גם הוא מאוד נוח ומתבצע בקלות. לתומאס יש חיווי קולי לכל פעולה שהוא עושה וברירת המחדל היא גרמנית, אז שימו לב לזה. ניתן לעבור ולהחליף חיווי קולי לשפה אחרת, ואני לא מצאתי עברית אז שמתי פשוט שפה אנגלית. ניתן גם לקבות לגמרי את החיווי הקולי למי שרוצה. Voice prompts off. Voice prompts on. Language settings open. Press to switch. Hold to confirm. Deutsch. English. לאחר עבודה של יותר מחודשיים עם התומאס אקוואפלור קלינר, אני יכול לומר לכם שמאוד אהבתי את המוצר הזה. הוא מנקה את הרצפה בצורה אחידה ונוחה, יש לו סוללה המספיקה להרבה זמן של עבודה, מיכלים גדולים של פסולת ומים לשטיפה, וגם הקטע של המברשת הפתוחה מצד אחד היה מאוד שימושי עבורי. בגדול השואב הזה נראה דומה מאוד לטינקו S5 ולדרימי M12 שעשיתי להם סקירות כאן בערוץ, ואני לא אתפלא אם יגידו לי שהוא מיוצר יחד איתם באותו מפעל עם שינויים קלים. לגבי חסרונות אני רוצה לציין שתי דברים עיקריים. הדבר הראשון הוא החיווי הקולי. אם יש כבר את כל השפות, למה לא להוסיף גם עברית למכשיר שמשווק בישראל? נראה לי שקצת פספסו פה וקצת חבל, וזה היה יכול להיות מאוד שימושי עבור הילדים למשל שהשתמשו בתומאס, אבל לא ממש הבינו מה פירוש ההודעה הקולית שהוא כל הזמן אומר להם. ומה שהוא אמר להם זה בעצם להוסיף מים למיכל. הדבר השני הוא זווית העבודה אליה התומאס יכול להגיע, הוא לא יורד לגובה אפס וקשה לנקות איתו ככה מתחת ספות ורהיטים. אמנם מרבית השואבים השוטפים האחרים גם הם מגיעים לאותה זווית, אבל מבחינתי זה פרט שחשוב לציין, ויש אנשים שזה מאוד חשוב להם, אז ציינתי גם את העובדה הזו. עם זאת ולמרות שתי החסרונות האלו, אני עדיין חושב שהתומאס אקוואפלור קלינר הוא שואב שוטף ידני מעולה, בנוי בצורה טובה ועמידה, ובגדול הוא נותן תמורה ממש טובה למחיר. תוסיפו לזה את העובדה שמדובר במותג גרמני, ויש לכם גם שואב שוטף שלא תתאכזבו ממנו. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על השואב השוטף תומאס אקוואפלור קלינר, שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי של מוצרי תומאס בישראל, אלקטרוגל. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, ירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.